תמר שוורץ, בוגרת משפטים במסלול האקדמיה מכלל למינהל, מסיימת אותו שנה ג'. שלום תמר. שלום שלום. במסגרת פרויקט המשפיע האישי של עיתון דה מרקר ביקשתי לפגוש אותך. קודם כל כי אתה בוגר של המסלול האקדמיה מכלל למינהל, ואתה מנכ"ל פעיל מאוד, צעיר מאוד. זה לא תמיד... כזה צעיר. די צעיר. זה לא תמיד קורה ביחד. רציתי קודם כל לשמוע איך זה להיות מנכ״ל כזה צעיר בסדרת המנכ״לים של ישראל. אז קודם כל אני לא כך מרגיש, אני כבר לא מרגיש את עצמי כל כך צעיר. למרות שהרבה שנים תמיד הייתי לפחות אצלנו בארגון, ישבתי ל-New Kid in Town כל הזמן. באיזשהו שלב כשהתחלתי לראות בישיבות סביבי שמתחילים להיות יותר ויותר אנשים יותר צעירים ממני, הבנתי שאיבדתי את המעמד הנפלא הזה שהייתי בו הרבה זמן. אתה צעיר ותיק. כן. צעיר אך מנוסה. התחלת את דרכך בחוגלה קימברלי כבר לפני 16 שנה, נדמה לי עוד לפני שזה היה חוגלה קימברלי. תמיד ידעת שמסלול הוא המסלול הוא מסלול מנכלות כאן בחברה או ש... האמת ש... שזו הייתה התוכנית, או לפחות החזון. עמוס שפירא שהיה אז מנכל שקלט אותי בחוגלה, אני זוכר שבאחת הפגישות הראשונות הייתה לנו שיחה על איפה אני רואה את עצמי עוד 10 שנים, אז הייתי באמת צעיר. באמת שהתבאשתי להגיד שאני רואה את עצמי מנכ״ל. אז אמרתי, אני רואה את עצמי חבר הנהלה בחברה. ניסיתי להיות צנוע. אבל ברצינות, כן, האמת שזה היה חלום שלי עוד מתקופת הלימודים. אני החלטתי שאני רוצה להיות מנכ״ל של חברה גדולה, ולא סתם מנכ״ל, מנכ״ל טוב. כי להיות מנכ״ל זה בסדר, אבל להיות מנכ״ל טוב, אנחנו עוד עובדים על זה. אני אשמח לשמוע על הארגון כאן בארץ, על איזה התפתחויות עתידיות אתה רואה לנגד עיניך, יחסי העבודה עם הרשתות הקימוניות, הפצה עצמית. חוגלה קימברלי היא חברה, במונחים ישראלים, חברה גדולה מאוד. אנחנו מחזיקים חלק שוק מאוד גדול ברוב הקטגוריות, כמעט כל הקטגוריות שאנחנו פעילים בהן, ולכן אני חושב שהאתגר הגדול ביותר שלנו באופן עקרוני זה צמיחה. אני חושב שאחד האתגרים שלנו זה באמת איך אנחנו בונים תוכנית ארוכת טווח שתאפשר המשך צמיחה של הארגון הזה והמשך שיפור בתוצאות, זה לא טריוויאלי. לגבי מה שקשור לקימונאים והפצה ישירה, אני רואה תהליך כפול. אחד, כפי שאני מנתח את השוק, אני חושב שיותר ויותר בשנים האחרונות, ומבחינתי השוואה זה לתקופה לפני שיצאתי לטורקיה ועכשיו עם חזרתי, אחרי 5 שנים השוק הזה משתנה. והעוצמה של הקימונאים, שהם הלקוחות שלנו, לא הצרכנים, אבל הם הלקוחות שלנו, הולכת ומתחזקת. ולכן היכולת שלנו לנהל את העבודה מול הלקוחות שלנו, מול הקימונאים, ברמה יותר אינטנסיבית ויותר מתוחכמת, היא קריטית לתוצאות שלנו. עכשיו, ההפצה או המכירה הישירה, אני חושב שהיא חלק מהאסטרטגיה שלנו. העולם של האינטרנט החדש מייצר לנו שם הזדמנויות בלתי רגילות להגיע ישירות בחלק מהמקרים ללקוחות הסופיים שלנו. ואם לא היית בחוגלה קימברלי, איפה היית היום? הייתי רוכב על האופניים. כל היום? כמה שעות ביום ואחר כך נח. לא, האמת, אני באמת המון שנים בתוך הארגון הזה ודיברנו מקודם על הצבת המטרה, לקח לי 15 שנה להגיע לזה, אבל... בסדר, לא נורא. אני מאוד נהנה ממה שאני עושה. אני חייב לומר, אני כל השנים אמרתי שבן אדם שלא אוהב את מה שהוא עושה, כדאי שיחפש לעצמו מקצוע אחר. אני תמיד גאה לספר שב-16 שנים כמעט שאני בחוגלה, אני לא מצליח בחיי לספור על יד אחת את כמות הבקרים שהתעוררתי בבוקר, אמרתי לעצמי, אוי, אני צריך ללכת לעבודה. תמיד התעוררו אותי מין כזה... כמיהה כבר להגיע למשרד, כי יש לי כל כך הרבה מה לעשות וכל כך הרבה דברים להספיק, אז כך שזה באמת כיף. אני מסתכל על העבודה ממש כהובי. זה שבסוף גם משלמים לי, זה נחמד, אבל אני נורא נהנה ממה שאני עושה. אני אשמח לשמוע 5 דברים שאף אחד לא יודע עליך, לפחות אנחנו, לא? 5 דברים. תתחילי מה את כן יודעת, ואחר כך אני אוסיף לך אולי. טוב, אז גיששתי קצת לפני שהגעתי. אני יודעת שאתה חובב עיצוב מושבע.
ושכל פריט במשרד יבחר בקפידה לפני שהוא נכנס. כן, האמת שזה נכון. תמיד הייתה בדיחה במשרדי הפרסום אצלנו, כשהיה לי מה להגיד על הסרטים, סרטי הפרסומת שלנו, שאני מעצב מתוסכל, שביום מן הימים כשאני אפרוש, אולי יציעו לי תפקיד בסטודיו כמעצב מתחיל. מה עוד? טוב, אני חובב אופניים, מושבע. אפילו בעברי הייתי אלוף הארץ ברכיבה על אופניים. אבל הייתי, זה כשהייתי צעיר. יותר צעיר. זה כשהייתי באמת צעיר. חייתי בארצות הברית, למדתי בתיכון בארצות הברית. במסגרת חילופי נוער, חייתי שם. והייתי כמה שנים טובות בצבא, הייתי למעלה מחמש שנים בצבא לפני שהשתחררתי. שזה גם חלק די משמעותי, אז הנה לך כמה דברים שלא ידעו עליי אולי. טוב, נגלה אבל לכולם. אז... זה אלה שמותר לגלות. מצוין. תודה, תודה. בבקשה. שמחתי להכיר. נתראה בכנס מהמשפיעים של עיתון דה מרקר. תודה רבה.